הטייס, שמים סולמות, עושים חסימות, מושיבים אותו, הוא מניע, מקבל את הכנפיים, מוכרים אותו. בערב מעמיסים את הדבר הזה, עכשיו באים ללכת להביא אותו לרמת דוד. עכשיו החבר'ה של, ה... של ההובלה מקבלים הוראה מטרנר, טרנר. לא רמת דוד לחצרים. לא רמת דוד, ישר לחצרים. שומת מגידו, מלחמה עכשיו. עונים ימינה ממשיכים ישר, הוא לחצרים. עד שבסוף חתכו מלמעלה לרמת דוד. זה המיג 23. הוא תמיד היה כזה. תקשיב, סיפור גדול. תודה רבה לדוב אבני.